הקורונה הזמנו משלוח של מקדונלד'ס. למה בגלל הקורונה? אם נלך אפשר גם להידבר על הקורונה. אוקיי, זה זמן משלוח. וואו, אני רואה שם צ'יקנדס. טוב, צ'יקנדס, אז יאללה תפתחו, תראו למה הזמן. האמת שכאן פספסנו את המקום שממנו אנחנו אמורים לפתוח את הקופסה. כתוב שותק בוקה. זו קופסה יפה. תשמור את הקופסה למיכאל, היא עושה מחזור בגן. נכון? לא, עושים לי זה יפייה. מחזירות בגן. כן, מה זה? וואי, זה גביק. לא חם, דוף. זה נראה לי לאבא. אמבונגר קטן, מצאתי אמבונגר קטן. מה זה? תשבו רגע, תשבו. תשבו בבקשה. אז ערוץ פיצים קוראים משהו שאנחנו לא יודעים אם מישהו הזמין אותו. זה מיכאל, הזמין אמבונגר. אוקיי, בוא נראה את הצ'יקן הזה. זה אמבונגר קטן, שקל, הנה יש פה עוד דברים. עוד דברים, מה זה? זה ארוחת ילדים אחרי זה. אתם רוצים להראות איזה הפתעות הגיעו? וואו, תראו איזה שקיעו. נכון. ההפתעות נראה לי כאן. אוי. כן, הנה זה. הפתעות הגיעו בסקית נפרדת. מה זה? שלי כמו שאתם רואים, צ'יקנדס וצ'יפס. אוקיי, ואיזה הפתעה יצא לך? אני לא רוצה את ההפתעה. למיכאלה יצא, מי זה טרולית? זה טרולית. מי זה סרט זה? טרולית. אוקיי, יצא לנו שני טרוליות? אני אוהב טרול. טרול. צ'יפס. זה טרול. אז תעמיד אותו פה שיק. יש לו ארבע רגליים. שמתם לב שלייצור הזה יש ארבע רגליים? כן. רגע, בואי נראה. זה שלאפה. זה התוספת הבריאה לארוחה. במקום המתקים. מסנבים. מי צנבים? תשימו להם. תפוזים. זה, הוא לא בדיוק... טוב, יש פה רכיבי פרי. כן, זה עדיף ממשקאות אחרים. מה עוד? מיכל, את הריח, את אוכלת את ההמבורגר שלך? בוא נראה, אני נכנסה את זה. כן, בדרך כלל הם לא מבינים שאני אוכלת את זה.